אם אי פעם רציתם ש-N8N ידבר עם כל מערכת, גם כזו שאין לה צומת מוכן או אינטגרציה מוכנה, הסרטון הזה בשבילכם. היום אנחנו מדברים על צומת שנקרא HTTP Request. הצומת שמחבר את N8N לכל API, לכל שירות חיצוני ולכל מערכת. בסרטון הזה אנחנו נבין את העקרונות מאחורי HTTP ו-APIs ונראה למה זה אחד הצמתים הכי חזקים בפלטפורמה הזו. אנחנו נראה שתי דוגמאות, אחת פשוטה לקבלת נתונים מאתר של מזג אוויר, והשנייה מורכבת יותר של זיהוי טקסט מתוך צילום קבלה. אני אסף והמטרה שלי בכל הסרטונים האלה היא להנגיש לכם את כל הידע הזה בעברית בחינם, ולתת לכל אחד ואחת כלים אמיתיים לבנות אוטומציות חכמות וחזקות. אם זה עוזר לכם, תירשמו לערוץ ובואו נתחיל. נתחיל בדוגמה פשוטה. איך אנחנו קוראים נתונים של מזג האוויר? נתחיל עם טריגר ידני ונוסיף צומת שנקרא Open Weather. נבחר בפעולה של Return Current Weather Data. אנחנו נראה שנצטרך Credentials, אבל חוץ מזה יש לנו כאן אפשרות לבחור את הפעולה. אז אפשר לבחור Current Weather, באיזה פורמט אנחנו רוצים, אז אנחנו מעדיפים צלזיוס, מטרים ושניות. הבחירה של המיקום, אז לפי שם העיר, נרשום תל אביב. ובשפה האנגלית. בואו נלך ונראה איך אנחנו משיגים Credentials עבור הצומת הזה. לוחצים על New Credentials, ואנחנו רואים שבשביל לעשות את האותנטיקציה אנחנו צריכים איזשהו Access Token. בואו נלך לאתר שלהם, ניצור חשבון, נראה מאיפה משיגים את הטוקן הזה, ונראה איך עובדים עם זה. אוקיי, אז זה האתר, אנחנו יכולים ליצור חשבון, אני כבר יצרתי חשבון, שם משתמש, סיסמה, אחרי ההתחברות אנחנו מגיעים למסך הראשי, יש כאן ממשק למעלה של חיפוש של עיר, נרשום לדוגמה תל אביב, ואנחנו יכולים לראות שקיבלנו את התוצאה לשעה הנוכחית שהיא 16 מעלות ומעונן. יש פה עוד נתונים של מזג אוויר. עכשיו בואו נראה איך אנחנו משיגים את הטוקן ומקבלים את אותו מידע מתוך N8N. בחזרה למסך הראשי, איפה שהשם משתמש, אנחנו הולכים ל-My API Keys. אפשר לראות כאן את רשימת המפתחות. יוצרים מפתח, נותנים לו שם. יצרתי אחד שכאן אני קורא לו N8N, אני מעתיק אותו. מדביק כאן ושומר. אנחנו רואים שה-connection tested successfully. בואו נריץ את הצומת. ואנחנו רואים שקיבלנו את אותם נתונים כמו שראינו מהאתר עצמו. מה קרה כאן מאחורי הקלעים? בסופו של דבר, הצומת הזה של Open Weather Map זה איזושהי עטיפה, ומאחורי הקלעים ביצענו קריאות לקבל שירות מאיזשהו אתר חיצוני. במקרה שלנו זה האתר של Open Weather Map. במקרים אחרים, אם זה גוגל או Outlook או כל דבר אחר, Slack, אנחנו פשוט פונים ומקבלים שירות. ומישהו כאן עטף לנו את זה בצורה נוחה והגדיר לנו בשדות יפים איזה מידע אנחנו רוצים לקבל ואיזה מידע אנחנו רוצים לשלוח. מה קורה אבל כשאין לנו צומת כזה? מה קורה אם יש שירות שלא עשו את האינטגרציה הזו לתוך N8N, או לחילופין, יש כבר אינטגרציה ל-N8N, אבל יש איזשהו שירות אחד מסוים שלא נמצא באותו צומת. מה עושים? זה בדיוק הסיבה והמטרה של צומת גנרי שנקרא HTTP Request. בואו נראה איך הוא נראה. בצומת של HTTP Request, הדבר הראשון שאנחנו בוחרים זה איך אנחנו מתקשרים עם אותו שירות חיצוני. יש כמה אפשרויות. שתי האפשרויות הכי פופולריות הן GET ו-POST. בואו נראה איזושהי השוואה לגבי שתי האפשרויות האלו ונבין מתי משתמשים במה. אנחנו נשתמש בפקודה של GET ברגע שאנחנו נרצה לקרוא מידע מאותו שירות. אנחנו נציין את המידע שאנחנו רוצים ממש בשורת ה-URL בכתובת. הנתונים שאנחנו נרצה לקבל הם לצורך העניין גלויים, כלומר, אם מישהו מקשיב על התעבורת רשת שלנו בינינו לבין השרת, אז זה נתון שהוא גלוי.
כתוצאה מזה זה לא מתאים לשלוח או לקבל מידע רגיש. זה גם לא משנה את מצב השרת, כלומר אנחנו רק מקבלים מידע, אנחנו לא משנים משהו בצד השני, וזה כמובן גם אפשר לשמור את זה בתור כל מיני סימניות ושימוש חוזר בעתיד. לעומת זאת, פוסט, בקשה שהיא מסוג פוסט, היא כן שולחת מידע, והיא כן מעדכנת מידע בצד השני. הנתונים לא נשלחים כחלק מהכתובת, הם בעצם בגוף הבקשה עצמה, לכן הם מוסתרים, הם מתאימים למידע רגיש, ובהחלט יכול להיות שהם משנים את מצב השרת. בגלל שהנתונים נשמרים בגוף הבקשה, אנחנו לא יכולים לשמור את זה בתור סימניה. אז בקיצור, אם אנחנו רוצים לקבל מידע, אנחנו נשתמש בגט. אם אנחנו רוצים לשלוח מידע או לבצע שינויים בצד של השרת, אנחנו נעשה בקשת פוסט. נתחיל עם דוגמה פשוטה לבקשת גט. בואו נקרא את התוכן של הדף של n8n.io. נריץ, ומה שאנחנו מקבלים כאן זה ממש התוכן של הדף הראשי של n8n. דוגמה נוספת לבקשת גט היא לקבל את נתוני מזג האוויר. בשביל להבין איך עושים את זה, בואו נחזור לאתר של ה-Open Weather Map ונראה איך אנחנו משתמשים ב-API שלו. אז בחזרה לדף עצמו, אפשר לראות למעלה שיש API. אז באתר עצמו אנחנו יכולים לראות שהם מסבירים לנו אם אנחנו רוצים לקבל את נתוני מזג האוויר הנוכחיים, איך אנחנו עושים קריאת API. מה זה API? API זה פונקציה או איזשהו שירות שאנחנו מקבלים. יש דוגמה קלאסית שמסבירה מה זה API כשלקוח מגיע למסעדה ורוצה להזמין. אז הלקוח לא הולך ישר לשף ומבקש ממנו דברים, אלא למסעדה יש שירות, יש מלצר, שהמלצר הוא זה שמספק את הממשק בין הלקוח לבין המטבח. אז כל שירות שרוצה שיתחברו אליו, מחצין או מספק API. וכל API נראה אחרת, עושה דברים אחרים ומקבל פרמטרים שונים. במקרה שלנו אנחנו נרצה לעשות קריאת API בשביל לקבל את נתוני מזג האוויר עבור עיר ספציפית, כמו שאמרנו, תל אביב. והדרך לעשות את זה, זה פשוט לכתוב את הכתובת הזו. אנחנו רואים כאן סימן שאלה, ואז שני פרמטרים. הדבר הראשון שהוא רוצה שאנחנו נגיד לו, זה באיזה עיר, מה השם של העיר. והדבר השני שהוא רוצה שנגיד לו, זה מה ה-API key. ה-API key זה בשביל לאמת אותנו בתור משתמשים, ולא לאפשר גישה חופשית לכולם ללא הגבלה. עכשיו אחרי שהעתקנו, בואו נכניס את הפרמטרים שאנחנו רוצים. אז city name, אמרנו תל אביב, ו-API key, אנחנו הולכים לחשבון שלנו, my API keys, ואנחנו רואים את רשימת כל המפתחות. שימו לב שאסור לשתף את זה עם אף אחד אחר, כי הם יכולים להשתמש בשם משתמש שלכם, ובעצם לנצל מהחשבון שלכם את הקרדיטים. נעתיק את ה-API key למקום שלו. ועכשיו אם נפתח טאב חדש ונדביק את הכתובת הזו, בואו נראה מה נקבל. אז הנה, אפשר לראות שקיבלנו את התיאור. יש פה טמפרטורה, אבל בגלל שלא אמרנו באיזה יחידות, אז אנחנו מקבלים ביחידות ברירת המחדל. אם נחזור חזרה לתיעוד של ה-API, אז אנחנו נראה שגם אפשר להוסיף עוד פרמטר שנקרא units, ולציין מטריק. אז אם כאן בסוף נרשום units שווה מטריק, והפעם את זה נעתיק לטאב, אז נראה שקיבלנו את זה לפי היחידות שאנחנו ביקשנו, מעלות, וזה תואם את מה שקיבלנו מהאתר עצמו. עכשיו, את אותו הדבר אפשר לקבל דרך n8n, אז בואו נעבור לשם ונראה איך עושים בדיוק את אותו הדבר.
במקום של ה-URL אנחנו מדביקים את כל מה שהעתקנו, אבל את כל מה שאחרי הסימן שאלה אנחנו שולחים בתור query parameters. ואנחנו מציינים פה את השדות, אז זה קצת יותר נוח. אז יש לנו Q, שזה השם של העיר, אז נרשום תל אביב. ואנחנו יודעים שיש עוד פרמטר, אז את זה אפשר למחוק. אנחנו יודעים שיש עוד פרמטר שנקרא UpID, שפה אנחנו שמים את ה-API key. ואנחנו יודעים גם שאנחנו צריכים את ה-Units. והערך הוא מטריק. מה שקורה מאחורי הקלעים זה בדיוק אותו דבר כמו שאנחנו יצרנו את הכתובת הזה של ה-URL עם כל הפרמטרים, ושלחנו את הבקשה לאתר. התוצאה שחזרה היא בדיוק אותו דבר. אנחנו יכולים לראות כאן את כל הנתונים, כולל הטמפרטורה בתל אביב שהיא בערך 16 מעלות. אפשר כמובן להסתכל על זה גם במבנה שהוא טבלאי, וגם בצורה של JSON. וכל השדות האלו, כל האוטפוט שיש לנו כאן, יכול להיות אינפוט לצומת אחר שבו אנחנו נרצה לעשות דברים עם המידע הזה עצמו. בדוגמה הזו התרכזנו במצב שאנחנו רוצים לבצע פעולה של get על האתר, אבל עם מוד אותנטיקציה שהוא none. כלומר, אנחנו שמנו את הערך של ה-API key כאן כחלק מהפרמטרים. עכשיו, מיותר להגיד שזה פחות נוח, כי ברגע שאנחנו שמים את זה כאן, ומשתמשים בזה בכמה מקומות ב-workflow שלנו, אז מספיק שזה משתנה לנו מאיזושהי סיבה, כי המפתח צריך להתחדש, או ששינו את המפתחות, אז אנחנו צריכים לעבור מקום ולעדכן את זה, וכמובן שזה לא משהו שאנחנו נרצה לעשות באופן ידני. אז יש גם אופציה של Predefined Credential Type. וכאן אומרים לנו, יש לנו כבר קרדנשלים שהם מוכנים, לא צריך להגדיר את הכל מחדש, ובוא נראה. אולי יתמזל מזלנו, ובעצם יש את השירות הזה. אז אנחנו פותחים ומחפשים, וכן, וכבר יש לנו קרדנשל מהסוג הזה. אז כל מה שנשאר לנו לעשות, זה להגדיר אותם. כיוון שעבור הקרדנשל לאתר הזה של Open Weather Map, אנחנו צריכים רק את ה-Access Token, אז זה הדבר היחיד שאנחנו צריכים לשים כאן. הדבקתי בדיוק את אותו API key שקיבלתי מקודם, ואחרי שביצעתי את השמירה, אפשר לראות שה-Connection Tested Successfully. עכשיו אנחנו כבר לא צריכים את הפרמטר הזה של השאילתה שנקרא UpID ואת ה-API. אפשר למחוק את זה. ובכל מקום שאנחנו נשתמש בקרדנשל שנקראים Open Weather Map Account 3, אנחנו נשתמש באותו API key. מריצים ורואים שמקבלים בדיוק את אותם תוצאות. אז דיברנו על none, דיברנו על Predefined. מה קורה אם עבור השירות שאני רוצה לגשת אליו אין בכלל טייפ כזה של קרדנשל? אז במקרה כזה אנחנו בוחרים Generic, ופה אנחנו צריכים קצת יותר להבין איך אותו שירות מספק לנו את האותנטיקציה. ואתם רואים שיש כאן רשימה של סוגים שונים של אותנטיקציה, וכל אחד מהשירותים מתקשר באופן שונה. עכשיו נבין איזה מידע אנחנו צריכים לחפש בשביל להבין באיזה שיטת אותנטיקציה להשתמש. אז בואו נסתכל כאן. אז קודם כל השלב הראשון זה למצוא את המידע הנכון. אז אנחנו הולכים לתיעוד של ה-API, כמו שראינו בכתובת של ה-Open Weather Map, ואנחנו יכולים לחפש את המילה Authentication, Authorization, API, Key, Getting Started, כל מיני מילות חיפוש באתר, שדרכם אנחנו נבין יותר לעומק איך אנחנו מתקשרים עם האתר ובאיזה סוג. יש כמה תבניות, שהתבנית הזו בעצם מרמזת לנו על עם מה אנחנו הולכים להשתמש. אז בואו נראה את הדוגמאות. אם בתיעוד יש לנו משהו שנקרא Authorization ו-Bearer ו-API וכו',
אנחנו נלך ונשתמש בסוג של Barrier Authentication. אם בתיעוד יש לנו משהו שנקרא HTTP ואז איזשהו נקודתיים ואת ה-API key, כנראה שזה יהיה בשיטה של Header Authentication. אם יש לנו ב-API גישה כמו שאנחנו אמרנו, שזה ממש חלק מהכתובת עצמה של ה-URL, כמו שראינו ב-Open Weather Map, אז זה בשיטה של Query Authentication. אם בתיעוד מבקשים ממנו להכניס שם משתמש וסיסמה, אז כנראה שהשיטה שאנחנו נשתמש בה, או הסוג שנשתמש, יהיה Basic Authentication. אם כחלק מתהליך ההתחברות, יש לנו בקשה לשם משתמש וסיסמה, אבל זה לא משהו שהוא פשוט, כמו בדוגמה מקודם, אז רוב הסיכויים שזה יהיה בשיטה של OAuth 2. אם בתיעוד יש כל מיני חתימות דיגיטליות של הבטחה, אז כנראה שזה יהיה בשיטה שהיא Custom. בואו נראה דוגמאות לשירותים ובאיזה שיטות הם משתמשים. אז הדוגמה הראשונה, אם אנחנו משתמשים ב-Query, שזה בעצם בשורה עצמה של ה-HTTP, ה-URL שאנחנו שמים, אז דוגמאות נפוצות לגבי מה שאנחנו יכולים למצוא, זה כמו שראינו, ה-Open Weather Map. Custom Authentication, אפשר לראות שזה Binance ו-Coinbase. Barrier Authentication, זה שירותים של OpenAI, GitHub, Notion. OAuth, זה השירותים של גוגל. שירותים של מייקרוסופט שאנחנו גם נראה. Header Authentication, Firebase לדוגמה משתמשים בזה. Basic Authentication, אפשר למצוא את Jenkins וכן הלאה. אז אם אנחנו חוזרים כאן, אנחנו יודעים ש-Open Weather Map עובד עם Query Authentication, וגם כאן אנחנו יכולים לבחור את ה-Credential, נריץ, ואנחנו רואים שמקבלים את אותם תוצאות. עד כאן הדוגמה הראשונה והיחסית פשוטה, אני מקווה, לגבי איך אנחנו עושים משהו דומה של Open Weather Map Integration Node, בצורה עצמאית עם HTTP Request. עכשיו כשאנחנו קצת יותר מכירים, בואו נעבור לדוגמה יותר מורכבת, שבה נלך לאתר שנקרא למה אינדקס, שנתן לנו שירותים לקחת צילום של קבלה ולהוציא מתוכו את הטקסט. אז כמו מקודם, גם עכשיו בואו נלך לאתר של למה אינדקס, נראה איך משתמשים באתר ואיך עושים את אותו דבר דרך N8N. אז גם כאן אפשר להירשם. ובמסך הראשי יש כל מיני אפשרויות על פעולות שאפשר לעשות. אנחנו נלך לאופציה של Parse, ואנחנו רואים כאן בחלק השמאלי אפשרות להעלות קובץ. נעלה איזושהי קבלה פיקטיבית. ומצד ימין נלחץ על Run Parse. אנחנו יכולים לבחור כאן באיזה צורה אנחנו נקבל את האוטפוט, אז לדוגמה טקסט. ואנחנו יכולים לראות שקיבלנו את הכל בצורה כזו שהיא טקסטואלית ונוחה. ואם אנחנו רוצים לחלץ את הטוטל, אז עכשיו זה כבר יותר קל. בואו נבין איך אנחנו עושים את זה עכשיו דרך N8N בעזרת צומת של HTTP Request. כמו שאמרנו בהתחלה, אנחנו רוצים לחפש באיזה שיטת אותנטיקציה האתר הזה משתמש. נלך כאן לדוקומנטציה. ואנחנו יודעים שאנחנו רוצים לעשות פארס. יש כאן כל מיני אפשרויות לגשת לשירות הזה, UI, Python, TypeScript, אבל אנחנו רוצים API. ואנחנו רואים איך אנחנו מתקשרים עם ה-API הזה בשביל להעלות קובץ, בשביל לבקש לעשות את הפארסינג, את הפענוח, ובשביל להבין איך אנחנו בודקים את הסטטוס של הבקשה שלנו, ואת התוצאה. אז אתם רואים שזה נהיה קצת יותר טכני מאשר להשתמש בצומת מוכן של N8N, אבל זה בהחלט אפשרי, ובואו נסתכל על הדוגמה הזו. ולמרות כל הפרטים הטכניים, יש דרך מאוד נוחה להשתמש בזה. אנחנו יכולים לראות שיש כאן שירות שנקרא curl, כלומר, הוא כבר אומר לנו מה המבנה, ואנחנו יכולים להעתיק את זה ולעשות אימפורט בתוך הצומת של N8N. עכשיו לגבי האותנטיקציה, אז אם אתם זוכרים,
אנחנו יכולים לראות כאן שסוג האותנטיקציה זה bearer. וכשנבחר את הסוג אנחנו נבחר bearer וניתן את הפרמטרים. אבל בשיטה הזו, כשאנחנו נעשה את העתקה של קרל, לא צריך את כל הדברים האלה. בואו נראה איך זה עובד. אז קודם כל השלב הראשון זה להעלות קובץ. בשביל להעלות קובץ אנחנו צריכים שהקובץ יהיה איפשהו. אז בואו נתחיל את הפלואו שלנו ונשתמש בגוגל דרייב בשביל לשים שם את הקובץ. אז אני מתחיל צומת חדש של גוגל דרייב, והפעולה שאני רוצה זה Download File. אני בוחר את ה-Credentials, אז ה-Resource זה File, Download. אנחנו נרצה להוריד את הקובץ. בואו נראה שאנחנו מורידים אותו. יפה, אפשר לעשות View, ואנחנו רואים את הקבלה שלנו. מה שעכשיו אנחנו נרצה לעשות זה להשתמש בכמה צמתים של HTTP request בשביל להעלות את הקובץ לשרת, לבקש ממנו לעשות parsing ולהחזיר לנו את התשובה. אז בואו נתחיל עם הצומת הראשון. נלך לתיעוד. אנחנו הולכים לחלק של העלאה של הקובץ ובקשה של הפארסינג. נעתיק את ה-curl command שיהיה לנו קל יותר. אפשר לראות שזה בקשת פוסט, כי אנחנו בעצם משנים את מצב השרת. Authentication none, כי אנחנו נעשה את זה בהמשך. הנה בדיוק עכשיו. אנחנו צריכים להכניס את ה-API key שלנו שקיבלנו, ובפרמטר של הקובץ אנחנו נרשום את השם שלו כאן של דאטה. Execute. יופי. וקיבלנו פה איזשהו מזהה של הג'וב של הבקשה שלנו, כשהסטטוס הוא pending. אז הדבר הבא שנעשה, אנחנו צריכים לעשות כל הזמן קריאות, עד שהסטטוס משתנה להיות success או completed. אז את השם של הקובץ כאן נשנה ל-upload and parsing. בגלל שאנחנו תלויים בפלואו שלנו בסטטוס הזה, אז אנחנו רוצים לוודא באמת שאנחנו בפנדינג ולא במצב אחר. אז נוסיף צומת if. נגרור ונוודא שאם הסטטוס הוא equal לפנדינג. אם לא, אנחנו יכולים פה לעשות איזשהו טיפול של שגיאות או ניסיון נוסף וכו'. אז אנחנו ממשיכים בהנחה שהסטטוס שקיבלנו הוא פנדינג. אז יוצרים עוד צומת של HTTP request, והפעם בשביל לקבל את הנתונים של הג'וב, ויכול להיות שאם הוא completed, אז גם את התוצאה עצמה. אז ב-API אנחנו הולכים לאזור של Job Status and Result, וגם פה אנחנו יכולים להעתיק את הפקודה של הקרל. אנחנו רואים שמה שאנחנו צריכים לתת לו זה את ה-Job ID שקיבלנו מקודם. הפעם הבקשה היא get, כי אנחנו לא משנים את מצב השרת, אנחנו רק רוצים למשוך משם נתונים, ואנחנו צריכים לתת את הפרמטר של Job ID. אז במקום מה שיש כאן, אני מושך את ה-Job ID. בואו נמשיך. יש כאן פרמטר של expand, markdown. אפשר ללכת לדוקומנטציה. יש כאן פרמטר של expand שאומר איזה תוצאה אנחנו רוצים לקבל. מה שמצוין לנו בדוגמה של הקרל זה markdown. זה פחות טוב לנו, אז אנחנו נשנה את זה לטקסט. ממשיכים למטה, וגם פה יש לנו את ה-API key. אז אפשר לחזור לצומת הקודם, ולחזור חזרה קדימה. וסיימנו. בואו נריץ. אז שימו לב שקיבלנו סטטוס completed, וגם את הטקסט עצמו.
אם נלך למבט של טייבל, אפשר לראות את זה בצורה יותר נוחה. אז רואים את הטוטל קאש, 16.5, וזה כבר משהו שהוא טקסטואלי ואפשר לעבוד איתו. מה היה קורה אם היה חוזר ערך אחר? אז כאן יכולים כבר להיות כמה ערכים אפשריים, אז דווקא בואו נשתמש בסוויץ'. אז בואו נגיד שאם הסטטוס שקיבלנו הוא pending, אז אנחנו רוצים לעשות משהו אחד. אם הסטטוס הוא error, אולי אנחנו נרצה לעשות משהו אחר. ואם הסטטוס הוא completed, אז סיימנו. אוקיי, אז יש לנו עכשיו 3 מצבים אפשריים. כשאם אנחנו עדיין בפנדינג, אז מה שנהוג לעשות זה להוסיף צומת של wait, לתת לו איזשהו timeout, נגיד 5 שניות, ולהחזיר את הבקשה שוב לבדיקת הסטטוס. אז כאן לצומת קוראים get status and result, ובמידה ואנחנו עדיין pending אחרי הבקשה שלנו, אנחנו נכנסים כאן לאיזשהו לופ. וכשנסיים את זה, עם מצב שאנחנו completed, אנחנו נצא מהאזור הזה. זהו, עד כאן אנחנו באמת רק טעמנו במקצת האפשרויות של הצומת של HTTP request, אבל אני מקווה שהבנתם את הכוח שלו, לאפשר לנו להתממשק לכל שירות חיצוני שמאפשר לנו את זה בעזרת API. ראינו 2 דוגמאות, אחת פשוטה עם Open Weather Map, עם בקשה של GET, עם קריאה פשוטה של HTTP request ואיך אנחנו בעצם יכולים ליצור את זה גם בעצמנו. וראינו דוגמה מורכבת יותר עם למה אינדקס לצורך חילוץ של טקסט מתוך תמונה. ראינו שיש כמה שלבים, וראינו שיש את הפקודה של קרל שיכולה לעזור לנו לקצר את התהליכים, גם אם לפעמים יש שם טעויות ואנחנו צריכים לחפור קצת יותר לעומק בשביל להבין איך פותרים את זה. אם זה נתן לכם ערך, אם יש לכם שאלות נוספות, אם יש לכם use cases שאתם רוצים להתייעץ, או שאלות שאתם רוצים להעלות ורעיונות לסרטונים הבאים, אני אשמח לשמוע את זה בתגובות. אשמח שתעשו לייק, זה עוזר לקדם את התוכן ואת הערוץ, ותודה רבה שהייתם עד כאן איתי. להתראות.